שלום וברכה מוריי ורבותיי, ושוחחנו על כך שארבעה דברים עיקריים גזר דינו של האדם: צדקה, צעקה, שינוי השם ושינוי מעשה. על צדקה דיברנו. מהי אותה צעקה? הצעקה היא התפילה. למה התפילה נקראת צעקה? כי לא מדובר בתפילה רגילה. לא מדובר באדם שקורא את הטקסט מתוך הסידור וחש בנוח מול בוראו. מדובר באדם ששואג את התפילה ממעמקי הלב, ושאגב וצעקה אינם דווקא בגובה הדציבלים, אלא יותר ויותר בעומק הנפש, מאיזו נקודה עמוקה יוצאת לך אותה תפילה. מה זאת אומרת? מה ההיגיון שתפילה תשנה את גזר דינו של אדם? מה ההיגיון שאדם שעשה רע ומגיע לו על כך רע, על ידי תפילה ישנה את גזר הדין ויזכה לפתע פתאום לטוב? האם זה הגיוני שכל אדם שיתפלל תפילה כלשהי יחליט מרגע זה ואילך שגזר דינו משתנה? הרי גזר הדין מגיע בעקבות המעשים שלך, בעקבות ההתנהגות שלך, בעקבות התובנות השגויות שלך. למה שזה ישתנה בגלל אותה תפילה? מה התשובה? כאשר התפילה מגיעה מעומק הלב, היא בעצם חורצת חריש בלבך. הנפש שלך היא לא אותה נפש. אתה לא אותו אדם שעליו נגזרה אותה גזרה. במילים אחרות, לא החלפת את הגזרה, החלפת את האדם שעליו נגזרה אותה הגזרה. אם על יוסי המדובר נגזרה הגזרה, הרי שלפעמים נמצא יוסי חדש, יוסף אחר, מישהו שעליו לא ניתן לגזור את הגזרה ובו לא ניתן לבצע את גזר הדין. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני נותן לך אפשרות לחמוק מהגזרה שלי, לא על ידי שאתה משנה אותה, אלא על ידי שאתה משנה את המטרה. אתה שהיית המטרה לאותה גזרה, אתה שהיית המטרה לאותם עונשים, אתה שהיית המטרה לאותו הפסד, לאותם מחלות, לאותו קושי כלכלי, מרגע זה ואילך הופך להיות מישהו אחר, והמישהו האחר הופך להיות ההוא שלא זכאי לאותו עונש, ולכן מגיע לו חיים חדשים לחלוטין. זה אומר שתפילה כזו אמורה לצאת מהמקום העמוק ביותר שבלב. היא אמורה להיות משהו שנותן לנשמה להשתנות לחלוטין. תפילה שמכבסת את הלב. ומי שזוכה לכך, זוכה לגזר דין חדש. שנה טובה ומבורכת לנו ולכל עם ישראל. ברוכים תהיו.